שלום רב לכם וערב טוב, אנחנו מתחילים. הערב בעובדה ניקח אתכם למסע אל תוך עולמו של אדם מיוחד במינו, איש צבא, איש משפחה למופת, ויותר מכל, יהודי טוב. זה מרגש, זה אמיתי, אך יותר מכל, זה ישראלי. סיפורנו מתחיל בשנת 1989. בשנה זו התרחשו מספר אירועים אשר השפיעו על העולם כולו. ב-15 בפברואר בשנה זו השלימה ברית המועצות את השגת כוחותיה מאפגניסטן. ב-9 בנובמבר כבר נפלה חומת ברלין שהפכה לסמל לסיום המלחמה הקרה. תחקיר מקיף שערכה תוכניתנו חשף את הסיבה לנפילה ההיסטורית הזו. אירוע משמעותי נוסף התרחש ב4 ליוני, כאשר כוחות צבא סיניים פיזרו באלימות רבה את המשתתפים במחאות בבייג'ין. אבל אירועים אלו מתגמדים לעומת ליל ה-11 ביוני 1989, בו הבהיל מר יוסי סאקה את הגברת עליזה סאקה בדחיפות אל בית החולים הקריה שבתל אביב. שם הגיח לאוויר העולם במשקל דרמטי של 3 קילוגרמים ו600 גרם, גיא. גיא, לימים קצין הניהול המיתולוגי של יחידת דובדבן. כאמור, גיא נולד להורים המאושרים יוסי ועליזה ולאחותו שני, והפך לילד שוקולד כאשר נולד האח זיו. גיא החל את דרכו בגן נוגה. כבר אז החל לפתח את כישוריו כבנאי. איך שפן כל כך קטן. גיא דאג לפריסות בגן. למתנת יום הולדתו הראשון קנו להורים לגיוש בימבה חדישה, אשר לא הסביע את רצונו משום שכבר אז חלם על. ב-1995 גיא שלנו מגיע לראשונה לכיתה א'. גיא תלמיד חביב ואהוב על מוריו וחבריו. גיא בלט במיוחד כאשר נהג לזרז את חבריו להסעות מדי יום שמא תהיה חלילה תקלת הובלה. גיא בלט מאוד כשחקן כדורסל או כג'ודאי, אך הצטיין במיוחד כשחקן טניס. כבר בסוף בית הספר היסודי גיא שלנו חלם לעשות דברים משמעותיים ולהקיף את העולם, אך בינתיים מסתפק במקיף יהוד. בתום תקופת התיכון גיא מחליט לעשות תפנית חדה ולהפוך מילד מוכשר ורב פעלים ללוחם נועז. בתאריך 22 בנובמבר 2007 גיא מתגייס לצה"ל, ואז הוא מזדכה סופית על השם גיא וחותם על השם סאקה. עליזה בוכה, יוסי מתרגש, שני וזיו עצובים. סאקה שנשאל על ידי כתבנו איך הרגיש להשאיר ככה את משפחתו, השיב: אין עם זה בעיה. לאחר גיבוש מפרך גיא מתקבל ליחידת דובדבן. הוא מתחיל את מסלול ההכשרה בצוות נחמני המפואר. שם התגלה גיא כחבר אמת וכלוחם ללא חת. עם עליית הצוות ליחידה מסלול ההכשרה הפך קשה ומאתגר במיוחד. במהלך המסלול גיא בלט ביכולות ההסוואה יוצאות דופן שלו ובכושר גופני נדיר. עם סיום המסלול עלה הצוות לפלגת לוחמים והחל את דרכו כצוות מבצעי. לאחר קורס המ"כים נקרא גיא לקורס הקצינים. לגיא היו לבטים רבים באשר להמשך דרכו הצבאית. גיא בחר שלא לרדת לתרבות רעה בשל רצונו להישאר קרוב לצוותו האהוב, הלא הוא צוות החלילנים. במרץ 2009 הוא הופך רשמית למפקד בבאח 35 בצוות ניסימיאן. חייליו מספרים: אין דברים כאלה, לא נגמר לו הכוח, למדתי ממנו המון, היא כמו אבא בשבילי, הוא נתן את הנשמה בשבילנו, ממש תאילנדי במדים, לא מפסיק לעבוד. שמו של גיא כי יצא אף למרחקים. הוא מולטי טלנט, הכפרה הזה. פשוט מולטי טלנט,
והוא יכול להפתיע כל הזמן בעיניי. איך שאתה שם את העיניים עליו, אתה קולט שזה בן אדם עם דרייב נורא חזק להצליח. הוא עושה מה שבא לו, ובן אדם שיכול לבחור לעשות מה שבא לו, זה מדהים. כי מישהו כל כך מוכשר וכל כך טוב בכל הדברים שהוא עושה, שילך על זה. בתום תקופה משמעותית כמפקד טירונים, סאקה הופך להיות רס"פ כחול, שם נחשף גיא לדברים שהוא באמת אוהב. גיא פורח בתפקיד ומצליח להתחבר לאנשי מפתח ביחידה. בתקופה זו מתקבלת אצל גיא ההחלטה להחליף את הג'ינג'י ולהיות קצין הניהול היחידתי. לאחר תקופה מבצעית משמעותית בפלגה הטובה ביותר ביחידה, גיא עונד את דרגות הרס"ל ונכנס לתפקיד קצין הניהול. סאקה כאילו נולד לתפקיד, בונה, יוצר, מחולל, יוזם ומוליד מחדש. שמו יוצא כקבלן ביצוע וככל יכול. ברחבי היחידה, מרכז ההובלה, עזרי האימון, נעלי הסולו, אלי ברזים, אבי ברזלים, נתן מוסכים, שלמה אינסטלציה ועוד ועוד. פה בבנדאי, מצליח לתקן, פה בבנדאי, כן, כן, כן. סקופ, מק ודיזי, ורולי גם, לופטי וונדי, עם כולם, פה וגם הם כל כך נהנים, הם בונים וגם מתקנים. פה בבנדאי, מצליח לתקן, פה בבנדאי, כן, כן, כן. חתול וציפור, טרמיס וספורט, נהנים. סאקה מזיז מחולות, בונה מחסנים, מקים גינות, מבריח אפילו ארנבות ועוד המון. וכל הזכויות שמורות לאחד ויחיד. גבירותיי ורבותיי, רב סמל גיא סאקה. ומילה אישית מאילנה דיין, סאקה, נדירים אנשים ומפקדים כמוך. יש בך כוחות ויכולות נדירים, מנהיגות, פשטות, נתינה, יצירה, חום ואהבה, ומעל הכל, המון ציונות. כל התכונות שצריך כדי להיות מפקד בצבא, ואין בהכרח צורך כדי להיות גנן. סאקה, בשם כולנו, רצינו רק להגיד, סאקה, תישאר. אין עם זה בעיה. המון בהצלחה בהמשך, אוהבים וכמובן גם מצדיעים בית הספר ללוחמים. עד כאן עובדה להפעם. להתראות.